Might be holding your hand, but I'm holding it loose. Go to talk, then we choke, it's like our necks in the noose. Avoid the obvious, we should be facing the truth. Start to think it could be fizzling now. Kinda shocked because I never really had any doubts. Look into your eyes, imagine life without you. Again.
might be holding your hand, but I'm holding it loose. Go to talk, then we choke, it's like our necks in the noose. Avoid the obvious, we should be facing the truth. Start to think it could be fizzling now. Kinda shocked because I never really had any doubts. Look into your eyes, imagine life without you. Kickstarts again. To come over, I got an excuse. Might be holding your hand, but
but I'm holding it loose. Though to talk, then we choke, it's like our necks in the noose. Avoid the obvious, we should be facing the truth. Start to think it could be fizzling now. Kinda shocked because I never really had any doubts. Look into your eyes, imagine life without you. Kick starts again. ביקור לצפון. Oh,
אני מתכבד להזמין את דוקטור אבי מויאל. אנחנו מתחילים את הפרס הראשון. אנחנו מתחילים מהקטגוריה הקבוצתית, יחידות מיוחדות וגצרים. נחל. לפי גצר נחל נגיע לקבל את הגביע. במקום גפן, מקום שני, יחידות מיוחדות וגצרים. ובמקום הראשון, גבירותיי ורבותיי. תורה וחבולה, אך מאושרת, ירדין חן. בת הקטגוריה האישית, חיילים. ברכות לזוכים, חברי נבחרת ישראל באתלטיקה, גיר מאמרה ואדיסו נגה. הם מיד בשבוע הבא נוסעים למחנה אימונים של חודש באתיופיה כדי לזכות באליפות ישראל. הוא במקום הראשון. שר כוח. ואנחנו עוברים לקטגוריה שמעון זרביב מהסוללים מירושלים במקום השלישי, קטגוריה 45, כתוב לי שלישי. בשבילנו ראשון, המקום הראשון, עומר אלמוג. יש עומר אלמוג ממכבי תל אביב. במקום השני, גברים תאי 40 עד 44. במקום הראשון, גילאי 40 עד 44. אתה בן 45-49? ברכות, גיל לוטן מבית הלוחם חיפה, במקום הראשון, גברים 50-54. גברים 55-59. במקום השלישי, דודי סגל. דודי סגל. במקום השני, דניאל פלזנשטיין מאיילות. ובמקום הראשון, ותיק ידוע, בתוצאה 37-41. מה נחלשת בזמן האחרון? אוקיי, קטגוריה הבאה, גברים 60-64. אנחנו במקום השלישי, שמעון מיארה מאיילות. במקום השני, משה הופמן מרצי רעננה. ובמקום הראשון, משה חג'בי מעמק האושר. רגע, רגע, מה אתה? חג'בי אתה? כן, כן, תסתיר אותו. עולה משה, סבא. אתה? משה, מקוי שני. שלום, תודה. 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 גבי לוטווק מ... סליחה, גבי לוטווק מרפאל. תמונה של שלושת הראשונים הוותיקים נמצאים על המסלול הרבה יותר זמן מהרכב שלי. אוקיי, ואנחנו לקטגוריה של גברים 70 פלוס, רבותיי, גם מעל גיל 70 אפשר לרוץ 10 קילומטר, מסתבר. במקום השלישי, 70 פלוס, כבוד, מכובד, תוצאה, אין לי מילים, דן ארבל מאיילות, במקום השלישי. ברכות, דן מאיילות, מעל גיל 70. במקום השני, נתן אופן מאיילות, אף הוא, מעל גיל 70, תוצאה של 51 דקות. יישר כוח, ברכות לנתן אופן. ובמקום הראשון, אף הוא ממועדון איילות, עודד עינב. במקום הראשון. רגע, הנה, בנות עכשיו. ברכות,
לעודד עיניו, עודד ביקש קטגוריה 75 פלוס, אולי שנה הבאה. אוקיי, 35 עד 44 נשים, במקום השלישי איה כהן, שער הגולן, במקום השני שירי פרידמן, עמק האושר, ובמקום הראשון אור כרמלי ממכבי תל אביב, 42 דקות, ברכות. במקום השלישי אילנה אלקובי, הנה אילנה, אילנה אלקובי במקום השלישי, שהיא לקחת את הגביע שמגיע לה. אוקיי, במקום השני ורד אופיר ירושלים לדעתי, במקום הראשון אלונה אברין מאיילות. אלונה, במקום הראשון. את רוצה להגיד לי שאת בגילי 45-54? לא מאמין לך. איך לא ראינו? אוקיי, אתה רוצה להביא לי עוד תוצאות? ביי. מה עם קטגוריה כללי, נשים כללי, יש לנו? אין? ניסל? אורנה פנטייל. יפה, תוצאות מכובדות מאוד, נשים...